Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hebrew ebook before it's gone. Misada. Restaurant. Misada. Misada. Restaurant. המסעדה הזו מלאה לגמרי כל הזמן. This restaurant is fully booked all the time. המסעדה הזו מלאה לגמרי כל הזמן. גלידריה. Ice cream shop. גלידריה. גלידריה. Ice cream shop. הם יושבים בגלידריה. They are sitting at an ice cream shop. הם יושבים בגלידריה. בית קפה. Coffee shop. בית קפה. בית קפה. קופי שופ. שנעצור בבית קפה? Shall we stop by a coffee shop? שנעצור בבית קפה? בר. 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 Bar. Habar haya sagur. The bar was closed. Habar haya sagur. Rihut. Furniture. Rihut. Rihut. Furniture. נאלצנו להחליף את כל הריהוט שלנו לאחר השריפה. We had to replace all of our furniture after the fire. נאלצנו להחליף את כל הריהוט שלנו לאחר השריפה. דשא. Grass. Deshe. Deshe. Grass. Hakivsa ochelet et hadeshe hayarok. The sheep is eating the green grass. Hakivsa ochelet et hadeshe hayarok. Adama. Soil. Adama. Adama. Soil. Ha'adama sduka biglal habatzoret. The soil cracked due to the drought. Ha'adama sduka biglal habatzoret. Afar. Dirt. Afar. Afar. Dirt. Hapilon mesachek ba'afar began hachayot. The baby elephant is playing with dirt in the zoo. Hapilon mesachek ba'afar began hachayot. Sela. Rock. Sela. Sela. Rock. Ha'ish b'chaluk mashlich sela. The man in the robe is throwing a rock. Ha'ish b'chaluk mashlich sela.
עץ. Tree. עץ. עץ. Tree. הקופים על העץ. The monkeys are in the tree. הקופים על העץ. Taoism. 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 Taoism מוכר גם כדאויזם. Taoism is also known as Taoism. Taoism מוכר גם כדאויזם. תנך. Bible. תנך. תנך. Bible. חמשת הספרים הראשונים בתנך הם העתיקים מבין כל הספרים המרכזיים ביהדות. The first five books of the Bible are the oldest of all the major books of Judaism. חמשת הספרים הראשונים בתנך הם העתיקים מבין כל הספרים המרכזיים ביהדות. קוראן. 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 הקוראן הוא הספר הקדוש לדת האסלאם. The Quran is the holy book of the Muslim religion. הקוראן הוא הספר הקדוש לדת האסלאם. כומר. Priest. כומר. כומר. Priest. הוא קיבל עצה מכומר. He got advice from a priest. הוא קיבל עצה מכומר. יהדות. Judaism. יהדות. יהדות. Judaism. ביהדות, בנצרות, בבודהיזם ובדתות רבות אחרות יש אנשי דת. Judaism, Christianity, Buddhism and many other religions have priests. ביהדות, בנצרות, בבודהיזם ובדתות רבות אחרות יש אנשי דת. אלף. 1,000. אלף. אלף. 1,000. יש לי קופונים בשווי 1,000 שקלים. I have 1,000 shekels worth of coupons. יש לי קופונים בשווי 1,000 שקלים. 2,000. 2,000. 2,000. אלפיים. 2,000. זה עולה $2,000. It costs $2,000. זה עולה $2,000. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000 אנשים גרים בכפר הזה. 8,000 people live in that village. 8,000 אנשים
גרים בכפר הזה? 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000 חיילים נשלחו לשדה הקרב. 10,000 soldiers were dispatched to the site of the battle. 10,000 חיילים נשלחו לשדה הקרב. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000. שטח האצטדיון הוא 4,000 מטר רבוע. The stadium is 4,000 square meters. שטח האצטדיון הוא 4,000 מטר רבוע. כפר. Country. כפר. כפר. Country. יש להם בית גדול בכפר. They have a big house in the country. יש להם בית גדול בכפר. כפר. Village. כפר. כפר. Village. גדלתי בכפר קטן. I grew up in a small village. גדלתי בכפר קטן. עיירה. Town. עיירה. עיירה. Town. החיים בכפר הם כמו החיים בעיירה. שכולם מכירים זה את זה. Living in a village is just like living in a small town where everyone knows everyone else. החיים בכפר הם כמו החיים בעיירה. שכולם מכירים זה את זה. פרוור. Suburb. פרוור. פרוור. סאברב. עברתי לפרוורים בשנה שעברה. I moved to the suburbs last year. עברתי לפרוורים בשנה שעברה. חדר. Room. חדר. חדר. Room. הסבל נסע את המזוודות שלנו לחדר שלנו. The porter carried our bags to our room. הסבל נסע את המזוודות שלנו לחדר שלנו. כביעה. Burn. כביעה. כביעה. Burn. היא שפכה מים רותחים על ידה השמאלית ויש לה כביעה מדרגה שנייה. She spilled boiling water on her left hand and has a second degree burn. היא שפכה מים רותחים על ידה השמאלית ויש לה כביעה מדרגה שנייה. שחמט. צ'ס. שחמט. שחמט. צ'ס.
שחמט הוא משחק של אסטרטגיה וריכוז. Chess is a game of strategy and concentration. שחמט הוא משחק של אסטרטגיה וריכוז. שפה. Language. שפה. שפה. Language. קוריאנית היא השפה הרשמית. Korean is the official language. קוריאנית היא השפה הרשמית. ייבוש בפן. Blow dry. ייבוש בפן. ייבוש בפן. Blow dry. אני מייבשת את השיער בפן בכל בוקר. I blow dry my hair every morning. אני מייבשת את השיער בפן בכל בוקר. אומנויות לחימה. Martial arts. אומנויות לחימה. אומנויות לחימה. Martial arts. אומנויות לחימה משולבות הינן ספורט עם מגע מלא עם מעט כללי בטיחות. Mixed martial arts is a full contact sport with very few safety rules. אומנויות לחימה משולבות הינן ספורט עם מגע מלא עם מעט כללי בטיחות. מרוצה. Satisfied. מרוצה. מרוצה. Satisfied. האיש מרוצה. The man is satisfied. האיש מרוצה. רגוע. Calm. רגוע. רגוע. Calm. האישה רגועה. The woman is calm. האישה רגועה. מסרק. קום. מסרק. מסרק. קום. האישה מסרקת את השיער שלה במסרק. The woman is combing her hair with a comb. האישה מסרקת את השיער שלה במסרק. לגרגר. Gargle. לגרגר. לגרגר. Gargle. אני מגרגרת כמה פעמים ביום. I gargle several times a day. אני מגרגרת כמה פעמים ביום. לא מרוצה. Dissatisfied. לא מרוצה. לא מרוצה. Dissatisfied. האיש אינו מרוצה מהמוצר. The man is dissatisfied with the product. האיש אינו מרוצה מהמוצר. 5,000. 5,000. 5,000.
חמשת אלפים. 5,000. 5,000 אנשים הפגינו בכיכר. 5,000 people were protesting on the square. 5,000 אנשים הפגינו בכיכר. 3,000. 3,000. 3,000. 3,000. 3,000. בפרו ישנם יותר מ-3,000 סוגים של תפוח אדמה. In Peru, more than 3,000 types of potatoes exist. בפרו ישנם יותר מ-3,000 סוגים של תפוח אדמה. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. יש ביוון בערך 6,000 איים. There are around 6,000 islands in Greece. יש ביוון בערך 6,000 איים. 7,000. 7,000. 7,000. 7,000. 7,000. היא מכרה 7,000 אלבומים. She sold 7,000 albums. היא מכרה 7,000 אלבומים. 9,000. 9,000. 9,000. 9,000. 9,000. 9,000 חיילים נסגו מהמדינה. 9,000 troops withdrew from the country. 9,000 חיילים נסגו מהמדינה. לשבור. Break. לשבור. לשבור. Break. שברתי אחת מהצלחות שלי בזמן ששטפתי כלים. I broke one of my plates while washing the dishes. שברתי אחת מהצלחות שלי בזמן ששטפתי כלים. חתך. קאט. חתך. חתך. קאט. הילד נפל ויש לו חתך עמוק ברגל. The boy fell and has a deep cut on his leg. הילד נפל ויש לו חתך עמוק ברגל. נקע. Sprain. נקע. נקע. Sprain. האתלטית נקעה את הקרסול שלה. The athlete sprained her ankle. האתלטית נקעה את הקרסול שלה. מיקרוגל. Microwave oven. מיקרוגל. מיקרוגל. Microwave oven. מכשיר המטבח הכי נוח הוא המיקרוגל. The most convenient kitchen appliance is the microwave oven. מכשיר המטבח הכי נוח הוא המיקרוגל. מקרר. Refrigerator. מקרר. מקרר. Refrigerator.
בקיץ מומלץ לשמור את החלווה במקרר. In summer, it is recommended to keep the halva in the refrigerator. בקיץ מומלץ לשמור את החלווה במקרר. שואב אבק. Vacuum cleaner. שואב אבק. שואב אבק. Vacuum cleaner. שואב האבק הזה שקט מאוד. This vacuum cleaner is very quiet. שואב האבק הזה שקט מאוד. זהה. Sweat. זהה. זהה. Sweat. הספורטאים היו מכוסים בזהה אחרי המשחק. The athletes were covered in sweat after the game. הספורטאים היו מכוסים בזהה אחרי המשחק. Check in. Check in. Check in. Check in. Check in. באיזה שעה ה-check in? What time is check in? באיזה שעה ה-check in? מספר חדר. Room number. מספר חדר. מספר חדר. Room number. מספר החדר שלך הוא 514. Your room number is 514. מספר החדר שלך הוא 514. מפתח חדר. Room key. מפתח חדר. מפתח חדר. Room key. איבדתי את המפתח לחדר שלי. I lost my room key. איבדתי את המפתח לחדר שלי. שיחת השכמה. Wake up call. שיחת השכמה. שיחת השכמה. Wake up call. היי, אני רוצה בבקשה לקבל שיחת השכמה בשעה 5:45 בבוקר. Hi, I'd like a wake-up call at 5:55 in the morning. Hi, אני רוצה בבקשה לקבל שיחת השכמה בשעה 5:45 בבוקר. Check out. Check out. Check out. Check out. Check out. אנא בצעו check out לפני השעה 10 בבוקר. Please check out before 10 a.m. אנא בצעו check out לפני השעה 10 בבוקר. בהיר. Light. בהיר. בהיר. Light. צבעים בהירים מאוד מתאימים לך. Light colors really suit you well. צבעים בהירים מאוד מתאימים לך. זהב. Gold. זהב. זהב. Gold. אני רוצה תיק בצבע זהב.
I want a gold-colored purse. אני רוצה תיק בצבע זהב. ורוד. Pink. ורוד. ורוד. Pink. אין לי חולצה ורודה. I don't have a pink shirt. אין לי חולצה ורודה. כסף. Silver. כסף. כסף. Silver. החיים לא מוגשים על מגש של כסף. Life isn't served on a silver tray. החיים לא מוגשים על מגש של כסף. Beige. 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 Beige הוא צבע שמנת בהיר עם גוון צהבהב. Beige is a pale cream color with a yellowish tint. Beige הוא צבע שמנת בהיר עם גוון צהבהב. פטל. Raspberry. פטל. פטל. Raspberry. אני פשוט מתה על פטל. I simply love raspberries. אני פשוט מתה על פטל. שיעול. Cough. שיעול. שיעול. Cough. היא השתעלה כל הלילה. She has been coughing all night. היא השתעלה כל הלילה. שום. Garlic. שום. שום. Garlic. בתחינה יש הרבה שום. Tahini contains a lot of garlic. בתחינה יש הרבה שום. שפם. Mustache. Safam. Safam. Mustache. Laish ya safam ave. The man has a thick mustache. Laish yesh safam ave. Mechonat kvisa. Washing machine. מכונת כביסה. מכונת כביסה. Washing machine. אני משתמשת במכונת כביסה כדי לנקות את הבגדים שלי. I use the washing machine to keep my clothes clean. אני משתמשת במכונות כביסה כדי לנקות את הבגדים שלי. נגן DVD. DVD player. נגן DVD. נגן DVD. DVD player. הוא קנה אתמול נגן DVD. He bought a DVD player yesterday. הוא קנה אתמול נגן DVD. מעברר. פן. מעברר. מעברר. פן. המעברר הזה מתונף. This fan is filthy.
המעברר הזה מתונף. מזגן. Air conditioner. מזגן. מזגן. Air conditioner. מזגנים חיצוניים הם די זולים. External air conditioners are quite cheap. מזגנים חיצוניים הם די זולים. קיריים. Stove. קיריים. קיריים. Stove. אוי לא, השארתי משהו על הקיריים. Oh no, I left something on the stove. אוי לא, השארתי משהו על הקיריים. בית ספר יסודי. Elementary school. בית ספר יסודי. בית ספר יסודי. Elementary school. הלכנו לאותו בית ספר יסודי כשהיינו קטנים. We went to the same elementary school when we were little. הלכנו לאותו בית ספר יסודי כשהיינו קטנים. חטיבת ביניים. Middle school. חטיבת ביניים. חטיבת ביניים. Middle school. אחי בן ה-12 לומד בחטיבת ביניים. My 12-year-old brother goes to middle school. אחי בן ה-12 לומד בחטיבת ביניים. תיכון. High school. תיכון. תיכון. High school. התיכון הוא דלת כניסה לאוניברסיטה. High school is a gateway to university. התיכון הוא דלת כניסה לאוניברסיטה. אוניברסיטה. University. אוניברסיטה. אוניברסיטה. University. הוא קיבל מלגה מלאה מאוניברסיטה מפורסמת. He received a full scholarship from a famous university. הוא קיבל מלגה מלאה מאוניברסיטה מפורסמת. מנהל בית ספר. Principal. מנהל בית ספר. מנהל בית ספר. Principal. סבי היה מנהל בית ספר. My grandfather used to be a principal. סבי היה מנהל בית ספר. בהיר. Bright. בהיר. בהיר. Bright. החדר שלי בהיר מאוד. My room is very bright. החדר שלי בהיר מאוד. מחשב נייד. Laptop computer. מחשב נייד. מחשב נייד. Laptop computer. קניתי מחשב נייד חדש. I bought a new laptop computer. קניתי
מחשב נייד חדש. עכבר. מאוס. עכבר. עכבר. מאוס. העכבר השחור נמצא על המשטח לעכבר הכחול. The black mouse is on the blue mouse pad. העכבר השחור נמצא על המשטח לעכבר הכחול. רמקול. Speaker. רמקול. רם קול. ספיקר. המכוונים נמצאים על הרמקול הימני. The right speaker has the controls. המכוונים נמצאים על הרמקול הימני. מצלמת אינטרנט. Webcam. מצלמת אינטרנט. מצלמת אינטרנט. Webcam. מצלמת האינטרנט שלי לא עובדת. My webcam is not working. מצלמת האינטרנט שלי לא עובדת. מיקרופון. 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 תן לי את המיקרופון. Give me the microphone. תן לי את המיקרופון. מחשב שולחני. Desktop computer. מחשב שולחני. מחשב שולחני. Desktop computer. יש לי שני מחשבים, מחשב נייד אחד ומחשב שולחני אחד. I have two computers, a laptop computer and a desktop computer. יש לי שני מחשבים, מחשב נייד אחד ומחשב שולחני אחד. פלפל צ'ילי. צ'ילי פפר. פלפל צ'ילי. פלפל צ'ילי. צ'ילי פפר. אם משאירים את הגרעינים בפלפל צ'ילי, הוא הרבה יותר חריף. Leaving the seeds in a chili pepper will make it much hotter. אם משאירים את הגרעינים בפלפל צ'ילי, הוא הרבה יותר חריף. תירס. Corn. תירס. תירס. קורן. הירק האהוב עליי הוא קלח תירס. My favorite vegetable is corn on the cob. הירק האהוב עליי הוא קלח תירס. מיטת יחיד. Single bed. מיטת יחיד. מיטת יחיד. Single bed. בחדר הייתה מיטת יחיד. The room came with a single bed. בחדר הייתה מיטת יחיד. מיטה זוגית. Double bed. מיטה זוגית. מיטה זוגית. Double bed. נתנו לי חדר עם מיטה זוגית.
They gave me a room with a double bed. נתנו לי חדר עם מיטה זוגית. בית מלון. הוטל. בית מלון. בית מלון. הוטל. מכעיס אותי כשאין חדרים ללא עישון בבתי מלון. It makes me angry when there are no non-smoking rooms in a hotel. מכעיס אותי כשאין חדרים ללא עישון בבתי מלון. דלפק קבלה. Front desk. דלפק קבלה. דלפק קבלה. Front desk. עשינו צ'ק אין וצ'ק אאוט בדלפק הקבלה. We checked in and out at the front desk. עשינו צ'ק אין וצ'ק אאוט בדלפק הקבלה. האוקיינוס השקט. Pacific Ocean. האוקיינוס השקט. האוקיינוס השקט. Pacific Ocean. האוקיינוס השקט הוא אחד מחמשת האוקיינוסים של כדור הארץ. The Pacific Ocean is one of the world's five oceans. האוקיינוס השקט הוא אחד מחמשת האוקיינוסים של כדור הארץ. האוקיינוס האטלנטי. Atlantic Ocean. האוקיינוס האטלנטי. האוקיינוס האטלנטי. Atlantic Ocean. רכס ההרים הגדול ביותר בעולם נמצא למעשה במרכז האוקיינוס האטלנטי. The world's largest mountain range is actually in the middle of the Atlantic Ocean. רכס ההרים הגדול ביותר בעולם נמצא למעשה במרכז האוקיינוס האטלנטי. האוקיינוס ההודי. Indian Ocean. האוקיינוס ההודי. האוקיינוס ההודי. Indian Ocean. ממזרח לדרום אפריקה שוכן האוקיינוס ההודי וממערב האוקיינוס האטלנטי. To the east of South Africa is the Indian Ocean and to the west the Atlantic Ocean. ממזרח לדרום אפריקה שוכן האוקיינוס ההודי וממערב האוקיינוס האטלנטי. אוסטרליה. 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 מוצאם של עצי האקליפטוס הוא באוסטרליה. The origin of the eucalyptus trees is Australia. מוצאם של עצי האקליפטוס הוא באוסטרליה. אנטארקטיקה. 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 פינגווינים חיים באנטארקטיקה. Penguins live in Antarctica. פינגווינים חיים באנטארקטיקה. אסיה. Asia. אסיה. אסיה.
Asia. אסיה היא הגדולה מבין שבע היבשות שבכדור הארץ. Asia is the largest of the Earth's seven continents. אסיה היא הגדולה מבין שבע היבשות שבכדור הארץ. אפריקה. Africa. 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 באפריקה, היבשת השנייה בגודלה, יש משאבי טבע רבים. Africa, Earth's second biggest continent, has vast natural resources. באפריקה, היבשת השנייה בגודלה, יש משאבי טבע רבים. אירופה. Europe. אירופה. אירופה. Europe. באירופה יש הרבה סוגים של מאפים. In Europe exist many kinds of pastry. באירופה יש הרבה סוגים של מאפים. צפון אמריקה. North America. צפון אמריקה. צפון אמריקה. North America. New York נמצאת בצפון אמריקה. New York is in North America. New York נמצאת בצפון אמריקה. דרום אמריקה. South America. דרום אמריקה. דרום אמריקה. South America. דרום אמריקה היא יבשת. South America is a continent. דרום אמריקה היא יבשת. אינדיגו. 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 הצבע אינדיגו קיבל את השם שלו מהצמח שנקרא אינדיגו. אינדיגו gets his name for the plant named indigo. הצבע אינדיגו קיבל את השם שלו מהצמח שנקרא אינדיגו. צבע אפרסק. פיץ'. צבע אפרסק. צבע אפרסק. פיץ'. סומק בצבע אפרסק יעניק לך מראה רענן. A peach colored blush will give you a fresh look. סומק בצבע אפרסק יעניק לך מראה רענן. Dark. Kehe. Kehe. Dark. Layeled yes se'ar shechor ve'einayim kehot. The boy has black hair and dark eyes. Layeled yes se'ar shechor ve'einayim kehot. מעצבן. Annoying. מעצבן. מעצבן. Annoying. זה מעצבן מאוד שאתה צודק כל הזמן. It is very annoying when you are right all the time. זה מעצבן מאוד שאתה צודק כל הזמן. פלג גוף עליון. Torso. פלג גוף עליון. פלג גוף עליון. Torso. פלג הגוף העליון
הוא חלקו העליון של הגוף שמחובר לזרועות, לרגליים ולראש. The torso is the upper part of the body which attaches to the arms, legs and head. פלג הגוף העליון הוא חלקו העליון של הגוף שמחובר לזרועות, לרגליים ולראש. שד, breast. שד, שד, breast. כאב בשד עלול להיות סימפטום של סרטן. Breast pain can be a symptom of cancer. כאב בשד עלול להיות סימפטום של סרטן. תיק גב, backpack. תיק גב, תיק גב, backpack. מה יש לך בתיק הגב? הוא כל כך כבד. What do you have in your backpack? It's too heavy. מה יש לך בתיק הגב? הוא כל כך כבד. חוד של עיפרון. Pencil lead. חוד של עיפרון. חוד של עיפרון. Pencil lead. חוד של עיפרון לא באמת עשוי מאופרת, אלא מחומר פחמני שנקרא גרפיט. Pencil lead does not come from lead, but it's actually a carbon material called graphite. חוד של עיפרון לא באמת עשוי מאופרת, אלא מחומר פחמני שנקרא גרפיט. דבק, גלו. דבק, דבק, גלו. השתמשו בדבק כדי לתקן את הספל השבור. Use glue to repair the broken cup. השתמשו בדבק כדי לתקן את הספל השבור. מחשבון, calculator. מחשבון, מחשבון, calculator. אסור לנו להשתמש במחשבון בזמן המבחן. We can't use a calculator during the test. אסור לנו להשתמש במחשבון בזמן המבחן. מחדד. Pencil sharpener. מחדד. מחדד. Pencil sharpener. יש לי מחדד עפרונות. I have a pencil sharpener. יש לי מחדד עפרונות. רחב. Wide. רחב. רחב. Wide. סלון רחב יכול לשמש לפעילויות משפחתיות. A wide living room can be used for family activities. סלון רחב יכול לשמש לפעילויות משפחתיות. צר. Narrow. צר. צר. Narrow. האיש מטייל בשביל צר. The man is hiking on a narrow path. האיש מטייל בשביל צר. קשה. Hard.
קשה. קשה. Hard. לצבים יש שריון עבה בשביל הגנה. A turtle has a hard shell for protection. לצבים יש שריון עבה בשביל הגנה. רך. Soft. רך. רך. Soft. המיטה שלי רכה מאוד. My bed is really soft. המיטה שלי רכה מאוד. משמש. Apricot. משמש. משמש. Apricot. משמש מיובש הוא חטיף בריא ונוח. A dried apricot makes a very healthy and convenient snack. משמש מיובש הוא חטיף בריא ונוח. אננס. פיינאפל. אננס. אננס. פיינאפל. אננס הוא פרי טרופי עם בשר צהוב וטעם מתוק חמוץ. Pineapple is a tropical fruit with yellow meat and a tangy sweet tart flavor. Ananas הוא פרי טרופי עם בשר צהוב וטעם מתוק חמוץ. מלון. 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 יש מעל 100 סוגים של מלונים, אבל כולם עסיסיים וטעימים. There are over 100 varieties of melon, but all are juicy and good tasting. יש מעל 100 סוגים של מלונים, אבל כולם עסיסיים וטעימים. תאנה. פיג. תאנה. תאנה. פיג. הזמנתי סלט תאנים. I ordered fig salad. הזמנתי סלט תאנים. שזיף. פלאם. שזיף. שזיף. פלאם. שזיפים מיובשים הם שזיפים שיבשו אותם. Prunes are dried plums. שזיפים מיובשים הם שזיפים שיבשו אותם. כרובית. Cauliflower. כרובית. כרובית. Cauliflower. אנחנו אוכלים כרובית ברוטב ראנץ'. We eat cauliflower dipped in ranch dressing. אנחנו אוכלים כרובית ברוטב ראנץ'. כרוב. Cabbage. כרוב. כרוב. Cabbage. אכלתי כרוב אתמול בלילה. I ate a cabbage last night. אכלתי כרוב אתמול בלילה. Celery. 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 Celery.
באכילת סלרי מוציאים יותר קלוריות מאשר מקבלים ממנו. It takes more calories to eat celery than you get by eating it. באכילת סלרי מוציאים יותר קלוריות מאשר מקבלים ממנו. חציל. Eggplant. חציל. חציל. Eggplant. לחצילים יש צבעים שונים, בהם סגול, לבן וירוק. Eggplant come in various colors, including purple, white and green. לחצילים יש צבעים שונים, בהם סגול, לבן וירוק. נבטי שעועית. Bean sprout. נבטי שעועית. נבטי שעועית. Bean sprout. נבטי שעועית מתוקים ופרחים באורז הם מנה צדדית מהנה. Sweet and crunchy bean sprout in rice makes an enjoyable side dish. נבטי שעועית מתוקים ופריחים באורז הם מנה צדדית מהנה. תאונה. Accident. תאונה. תאונה. Accident. זה יוצא מהכלל כמה טוב שאתה מתאושש מהתאונה. It is exceptional how well you have been recovering from the accident. זה יוצא מהכלל כמה טוב שאתה מתאושש מהתאונה. לקוות. Hope. לקוות. לקוות. Hope. אני מקווה שחופשת הקיץ הבאה שלי תהיה מצוינת. I am hopeful that my next summer vacation will be very good. אני מקווה שחופשת הקיץ הבאה שלי תהיה מצוינת. עמוק. Deep. עמוק. עמוק. Deep. בתחתית הבאר העמוקה נמצאו מספר מטבעות מתקופת הרומאים. At the bottom of the deep well, some coins from the Roman era were found. בתחתית הבאר העמוקה נמצאו מספר מטבעות מתקופת הרומאים. רדוד. Shallow. רדוד. רדוד. Shallow. אל דאגה, המים כאן רדודים מאוד. Don't worry, the water is very shallow here. אל דאגה, המים כאן רדודים מאוד. עשיר. Rich. עשיר. עשיר. Rich. אינני עשיר. I'm not rich. אינני עשיר. אני. Poor. אני. אני. Poor. הרבה סטודנטים הם עניים. Many students are poor. הרבה סטודנטים הם
עניים, מסך, מוניטור, מסך, מסך, מוניטור. הייתי רוצה שיהיה לי מסך גדול יותר. I'd like to have a bigger monitor. הייתי רוצה שיהיה לי מסך גדול יותר. מקלדת. Keyboard. מקלדת. מקלדת. Keyboard. המקלדת שלי נשברה. My keyboard is broken. המקלדת שלי נשברה. אוזניות. Headphones. אוזניות. אוזניות. Headphones. האוזניות האלה יקרות מאוד. Those headphones are really expensive. האוזניות האלה יקרות מאוד. שיהוק. Hiccup. שיהוק. שיהוק. Hiccup. קשה לדבר אם יש לך שיהוקים. When you have to hiccup, it is hard to talk. קשה לדבר אם יש לך שיהוקים. אוכמניה. Blueberry. אוכמניה. אוכמניה. Blueberry. יוגורט אוכמניות הוא האהוב עליי ביותר. Blueberry yogurt is my favorite. יוגורט אוכמניות הוא האהוב עליי ביותר. שזיף מיובש. Prune. שזיף מיובש. שזיף מיובש. היא קנתה הרבה שזיפים מיובשים. She bought many prunes. היא קנתה הרבה שזיפים מיובשים. מנגו. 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 מנגו הוא הפרי הנאכל ביותר בעולם. More mangoes are eaten than any other fruit in the world. מנגו הוא הפרי הנאכל ביותר בעולם. לימון. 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 אני אוהבת תה עם לימון. I like tea with lemon. אני אוהבת תה עם לימון. ישבן. בטוקס. ישבן. ישבן. בטוקס. הוא נפל לאחור ונחת על הישבן בחוזקה. He fell backwards, landing hard on his buttocks. הוא נפל לאחור ונחת על הישבן בחוזקה. כתף. Shoulder. כתף. כתף. Shoulder. כואב לי בכתף ימין. My right shoulder hurts. כואב לי בכתף ימין. שריר. Muscle.
שריר. שריר. מסור. אם תרים משקולות, תוכל לבנות את השרירים שלך. If you lift weights, you can build your muscles. אם תרים משקולות, תוכל לבנות את השרירים שלך. עצם. Bone. עצם. עצם. Bone. העצמות שלך נמצאות מתחת לאור שלך. Your bones are beneath your skin. העצמות שלך נמצאות מתחת לאור שלך. זקן. Beard. זקן. זקן. Beard. מה הקטע של לגדל זקן? כולם עושים את זה עכשיו. What's the thing about growing a beard? Everyone is doing it now. מה הקטע של לגדל זקן? כולם עושים את זה עכשיו. בטטה. Sweet potato. בטטה. בטטה. Sweet potato. בטטה היא נהדרת כשהיא אפויה או מטוגנת. The sweet potato is great baked or fried. בטטה היא נהדרת כשהיא אפויה או מטוגנת. פטריה. Mushroom. פטריה. פטריה. Mushroom. כשאתה אוכל פטריות, אתה אוכל פונגוס. When you eat mushrooms, you are eating a fungus. כשאתה אוכל פטריות, אתה אוכל פונגוס. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hebrew ebook before it's gone.